היי בנות, זו נרקיס. אם הגעתם לסרטון הזה, אז אתם במקום הנכון, כי במקרה הטוב שלי, המאפרת שלי הקבועה היא גם אחותי, אז אני נורא ממליצה לכם על האיפור ההיסטרי והמדויק שלה. אני יוצאת עם האיפור הזה לכל ההופעות שלי, רעיונות, הכל, הכל מכל, ואתם יותר מוזמנות וליהנות מהאיפור שלה. תהנו, ביי.